כידוע, בי"ד בניסן אנחנו נחגוג את ליל הסדר בעזרת השם, ומצווה מיוחדת שמקוימת אחת לשנה בלבד היא מצוות והגדת לבנך. על ההורים לספר לבניהם ובנותיהם על סיפור יציאת מצרים. אבל בדור שלנו קצת קשה לחדש משהו. אז מה עוד אפשר לספר לילדים שיודעים הכל, ואיך נהגו גדולי ישראל לקיים את המצווה היקרה הזו? שלום לרב ראובן זכאים. שלום יוני, לך ולכל הצופים. אז איך אנחנו נוכל לשדרג את שולחן ליל הסדר? טוב, מדובר בהחלט באתגר, בפרט למי שזכה, שבניו מסתופים בחצרות בית השם, לומדים בבתי הספר התורניים, תלמודי התורה, שלומדים לא רק את הסיפור באלמה, אלא גם את הרחבת הדברים. כאשר הילד מגיע לשולחן לסדר, יכול להיות מצב של והגעת לאביך ולא להגעת לבנך. זאת אומרת, האבא צריך להתכונן לשאלות קשות. נכון, ולא רק זה, הילד כבר פחות או יותר מכיר את הסיפור, מכיר את חומר הגלם, ועכשיו תפקידו של האב למשוך את ליבו, לספר לו את הדברים בצורה שבאמת תחדש לו משהו. אז מה עושים? התשובה היא פשוטה למדי. בשביל זה יש לנו ימים של הכנה לפני ליל הסדר, וחשוב מאוד, נכון שהאגדה היא הבסיס של הכל, אבל צריך לזכור שלאגדה התחברו פירושים רבים, ויש מדרשים רבים שיכולים לקחת, למשל, את עשרת המכות נניח, ולא להסתפק רק בסיפור כפי שהוא מוכר לנו מהגן, אלא להרחיב את הדברים מהמדרשים הרבים, שלוקחים כל מכה ומכה ומפרטים עד כמה היא הייתה מכה נוראה וקשה, ועד כמה היא חזקה את האמונה בלבבות של עם ישראל, שראו שהוא מפלה בין ישראל לבין מצרים. הרב לוקח את, דווקא את המכות, את עשרת המכות. יש אגדה מאוד מיוחדת של הרב לוינשטיין, שאפשר פשוט לדבר על כל מכה, ומכה שעות שלמות. ממש בדיוק כך. כי עוד פעם, לקחת את הסיפור השבלוני, בוודאי שזה מרתק מאוד, אבל מדובר פה בילדים שפחות או יותר מכירים. חובתנו... לא רק שגם עשרת המכות, זה לא רק כל סיפור יציאת מצרים, יש עוד הרבה סיפורים חוץ מעשרת המכות. אני מתמקד בעשרת המכות, כי אני, איך אומרים, כאבא לילדים, אני יודע שזו האטרקציה הכי גדולה עבור הילדים. זה מה שיתפוס אותם. בוודאי, בוודאי שכל הסיפור בעצמו, כמו סיפור השיעבוד, סיפור הגאולה, אבל עשרת המכות זו גולת הכותרת, כי כשהילד למד איך הקדוש ברוך הוא, במכת הדם לדרך משל, אותה כוס שותה היהודי ושותה המצרי, היהודי שותה מים והמצרי שותה דם, האמונה נכנסת ונשרשת בלבבות. לא רק זה, גם האבא, איך כתוב, למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, ואת אותותיי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני השם. גם האבא יוצא נזכר, כי כשאדם מדבר, כשאדם מספר, אז הוא נזכר גם הוא בניסי השם ונפלאותיו, וגם הוא הופך להיות מאמין יותר. כי על זה נאמר, האמנתי כי אדבר. לכן, סומה על כל אב בישראל, על כל אורך סדר, ללמוד, ללמוד את המסכת הזו, שמע סיפור יציאת מצרים. יש ספרים היום מצוינים שמרחיבים, כמו שאמרת, במדרשים, בסיפורים. יש הרבה הסברים גם כן להגדה, כל מיני דברים שטעונים הסבר ופשר, וזה מעורר. ארבעת הקושיות, בסך הכל, מדגם מייצג של מה שהילדים אמורים לשאול. זה בא להגיד לילד, יש פה דברים מוזרים, בוא תסביר לנו מה... מה הדברים המוזרים בשולחן הסדר? זאת אומרת, בא לתפוס את הלב של נכון, הילד. נכון, הקדמונים כותבים שבכוונה זה נעשה בדרך שאלה ותשובה, בדרך של גריעה, כי כשאדם שואל משהו, הוא מצפה לתשובה, ואז הוא יותר ערוך, הוא יותר קשוב לקבל את התשובה שלנו. וכאמור, אדם לא צריך להסתפק במועט. הילדים ברוך השם מפיקחים, והם רוצים לשמוע קצת יותר. אתן לך דוגמה למשל, הנה מכת הרבה. מה עם מכת הרבה? כולנו יודעים שהגיע גל עצום, ענן עצום של הרבה, וחיסל את כל היבול במצרים. מי שמתבונן בפסוקים, מה כתוב שם למשל? שכאשר פרעה בא וצועק לפני משה רבנו שיציל אותו, הוא אומר לו, ויסר מעלי רק את המוות הזה. אדם קורא את הפסוק כפשוטו, מה הוא מבין כאן? שמכת הרבה מכונה מכת מוות. אבל למה? זו המכה הכי קשה, אפילו על מכת בכורות פרעה לא התבטא כך. בעיון במדרשים אתה רואה דבר מעניין. המדרש מתאר, הרבה לא היה חגב רגיל שאנחנו מכירים. זאת הייתה פשוט מפלצת אמתנית. כמו מטוס אפאצ'י כזה, שכתוב ששיניו היו של ברזל, ועיניו כשל שור. ולא רק זה, כתוב במדרש שכאשר הרבה היה מחסל את היבול, הוא מחפש עבודה, כן? נופל על המצרי ואוכלו. זה, כשילד שומע דבר כזה, אתה רואה שהוא כל כולו קשור, כל כולו מרותק. משהו משתנה בהבנה של... נכון, אותו דבר, מכת הדם. מכת דם, יודעים, המים נהפכו לדם, אבל בוא תשמע קצת יותר, כתוב, הוא בעצים, הוא באבנים, כתוב שאפילו הקירות היו נוטפי דם. כשאבא מספר את זה, וכאמור גם את הסיפור הידוע, אם אתה לוקח את הסיפור, הוא משתמש בו, הוא מתאר אותו בהרחבה, לא סתם כתוב על הבן שאינו יודע לשאול, את פתח לו, בלשון נקבה. האבא צריך באמת ללמוד מהאם, הקדוש ברוך הוא חנן את האימהות הרי בכושר הסברה, בדרמטיזציה של הדברים. האבא צריך באמת להפוך להיות המסבירן ומספר הסיפורים הטוב ביותר שיש,
כדי באמת להקנות לילדים את הסיפורים הללו ודרכם להנחיל להם את האמונה שיש מנהיג לבירה ויש בורא לעולם, ואם הוא לא הוציא אותנו ממצרים, עדיין אנחנו ואבותינו עבדים היינו לפרעה במצרים עד הערב הזה. בכלל אנחנו רואים שכל עניין החג זה באמת לדבר עם הילדים, להסביר לילדים, כל העניין זה חג הילדים, אנחנו רואים שצריך לתת לילדים לשמור להם מגוזים ובשביל שהם יישארו ערים. זה מתחיל אפילו מערב הפסח, כתוב שרבי עקיבא, אחד מגדולי התנאים, לא היה מבטל את הישיבה שלו, זולתי בערב פסח וערב יום כיפור. בערב פסח מדוע? כדי שהאבות ילכו הביתה להרדים את הילדים. זו מלאכה לא קלה. תגרום להם להישאר ערים עד סוף. בדיוק כך, כי אנחנו שוב, גולת הכותרת זה הוויגעת לבנך. גולת הכותרת זה חג החינוך, זה מה שפסח טומן בחובו. זה המסורת מדור לדור. אבל אם אנחנו מתעייפים, כולל ההורים כמובן, מתעייפים בכל ערב החג ומגיעים לערב הגדול הזה, לליל הכלולות שלנו עם הקדוש ברוך הוא שבחר בנו מכל העמים, עייפים, ממורתים, מחכים כבר לשולחן עורך, פספסנו את המטרה המרכזית של הערב הזה, שאגב, כל השנה כולה מצווה לספר ביציאת מצרים, אבל בלילה הזה יותר מכל הלילות, מדוע? כתוב בהגדה, בשעה שמצה ומרור מונחים לפניך. תראה איזה סימבוליקה, כאשר אני מרים את המרור, מרים את המצה, מצה זו שאנו אוכלים, מרור זה שאנחנו אוכלים, הילדים קולטים באופן בלתי אמצעי את, את, את אותו מרור ואותה מצה שאבותינו אכלו, זה החינוך הטוב ביותר שיש. הרב, בכל הדורות גדולי ישראל, איך הם היו מתנהגים בשולחן ליל הסדר? ברוך השם, נשתמרו בידינו עדויות מאלו שנוחם עדן ואלו שחיים עדנה. אני רוצה אולי להקדים דבר מאוד מעניין. בהגדה אנחנו אומרים, ברוך המקום ברוך הוא, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל, כנגד ארבע בנים דיברה תורה. הפתיח הזה, ברוך המקום שנתן תורה לעמו ישראל, לא מתקשר להמשך. בגלל שיש ארבע בנים, חכם, רשע, תם, שאינו יודע לשאול, אז אנחנו מקדימים שבח והודיה לנתינת התורה. ראיתי על זה פירוש פנטסטי. אנחנו משבחים את אלוקים, משבחים את התורה שהוא נתן, כי היא תורה כזו נפלאה, שהיא פונה לכל ארבעת הבנים. כל בן ובן מוצא בה את חלקו, כל בן ובן מוצא את העניין בדברי התורה. וזה התפקיד של ההורים, גדולי ישראל, שידעו נכונה עד כמה הלילה הזה גדול. אני רוצה לספר לך, יוני, כמה ש... בוא נשתמש בלשונו של המגיד, אפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים. כוונת מסדר ההגדה לומר, גם אם אתה יודע עכשיו לפלפל בהלכות הפסח, כמו שהרמב"ם כותב, שחלק ממצוות יציאת מצרים, זה גם לדון בהלכות הפסח. אבל באותו לילה מיוחד אתה צריך לדעת שהילדים עיניהם נשואות אליך, ואתה חייב לעניין אותם, פשוט לתאר להם. אני רוצה להגיד לך שהיו גדולי ישראל שהעידו עליהם, את חלקם הכרנו גם כן, שיש להם חתנים ובנים גדולי תורה, שהם יכולים לדון איתם בהלכות הפסח, בעיון ובהעמקה, אבל לא, הילדים היו גולת הכותרת, הילדים היו יושבים על ברכיהם, הילדים קראו את ההגדה, הסבא היה מתאר להם פשוט בקולות ובצבעים, את המכות של מצרים, תשמע, זה פשוט מדהים, אתה רואה איך גדולי ישראל שמו את הדגש, היכן שצריך לשים את הדגש, כי זה כאמור, לא סתם לילה רגיל לזה, לילה מכונן, לילה שאנחנו מעבירים את הלפיד הלאה לדורות הבאים. כולנו זוכרים את מרן הרב עובדיה בדרשות שלו, איך שהוא היה מתאר בצבעוניות כדרכו בקודש, את מכת הערוב למשל. תחשוב שילדים הרי נתקלים בחיות, בג'ונגל, זה מרתק אותם. זה מרתק, זה תופס את העיניים. אתה לא יכול להסתפק שוב בתיאור פשטני, באו הרבה חיות ואכלו את המצרים. לא, יש מדרשים שהייתה חיה, שקוראים לה סילונית, בוודאי. ושהיו חיות אפילו שלמשל, כתוב את האדמה אשר הם עליה, אומר הגאון מווילנה, שהיו חיות שהאקלים שלהם למשל, לא מתאים לאקלים של מצרים. דוב הקוטב הביא איתו את הקרת הקרחונים. כשאתה מביא את אותו דוב למצרים, הוא מתחיל... הוא מרגיש לא בסביבה הטבעית שלו, והוא לא פועל כמו שצריך. אז אלוקים הביא גם את הסביבה הטבעית של אותם חיות, כדי שתעשנה את מלאכתם באמונה, ובאמת תעשה מה שהקדוש ברוך הוא מצווה עליהם. כמו שהרב היה רגיל לומר, כל כזית של מצרי זו הייתה מצוות עשה. שהילד שומע שהיהודי, האומלל, שהיה גם בביסיטר של ילדיו של המצרי, לוקח את הילדים של המצרי עם ילדיו שלו, והולכים בחוצות העיר, ופתאום מגיעה להקה של חיות אמתניות, חיות טרף, והם מתחילים להיבהל, הם לא קולטים שיש פה איזה נס שמתגלגל, ופתאום רואים שכל חיה לוקחת לה פרויקט ואוכלת במצרים ללא רחם. דווקא את המצרים ולא את היהודים. ודווקא הילדים היהודיים הללו שכבר צעקו שמה ישראל ואמרו וידוי, הם ניצלים. איזו אמונה, איזו השגחה, איזו הסתכלות של הקדוש ברוך הוא על כל יהודי ויהודי מישראל,
זה הדבר שמשאיר אצל הילדים טעם טוב. לכן גם, כמו שהזכרת ובצדק, צריך גם לדאוג לכל מיני מתאבנים, כליות, אגוזים, שוקולדים, יש שם כל כך הרבה, ברוך השם, דרכים להשאיר את הילדים ערים ומפוקסים, כדי שנקיים בהם את עיקר מצוותו של הלילה הזה, והגעת לבנך. הרב דיבר על גדולי ישראל שהיו יושבים ומתפלפלים בהלכות הפסח, זה מוזכר גם בהגדה, רבי עקיבא ישב בבני ברק עם כל התנאים, וישבו עד אור הבוקר, וישבו ודנו. כן, שם כתוב שישבו עם התלמידים שלהם. אז אתה מניח שכשיש תלמידים, והם כבר מן הסתם מכירים את הסיפור כולו, אז כאן כבר יכולים לעלות קומה. כן, כאן אנחנו עולים קומה, אבל צריך לזכור כאמור, שהליל הסדר וסיפור ההגדה למעשה, פונה לבן החכם, לבן הרשע, לטעם שאין לדע לשאול, וגם לבן החמישי, שהוא יתחדש בדורות האחרונים, שהוא אפילו לא מגיע לשולחן הסדר. גם אותו צריך למשוך בעבודות האהבה, לקרב אותו לסיפורי האמונה וההשגחה, וככל שאנחנו, אתה יודע שיש מושג של תופח על מנת להטפיח, האדם צריך להיות כל כך מלא אמונה ברמה כזו, שכל מי שרק יעבור לידו, גם הוא ידבק באמונה האדירה הזו, וגם הוא יהפוך להיות הבן החכם. קצרה יריעה וזמננו תם, אז תודה רבה לרב ראובן זכאים. בבקשה, ופסח קשה ושמח לכל בית ישראל. אמן.